התחלתי, יאללה. כאן מתחיל מסע החומוס של יואב, אמיר ויצחק קרויזר. תודה לך, אמיר. אנחנו כאן במסעדת הברוש על הבקעה. בדרך אנחנו עוד נגיע לטבריה ומי יודע לאיפה. כן, זה לא מה שחשבתי שאני אעשה לפני הגיוס שלי, אבל סלמה. לוקח את הפיטה, לוקח אותה, יוצר סירה, תופס את הסרח כי אז היא תעוף. אתה... מהעוצמה של המכה. I'm going in, baby. שונה, זה בטוח. הוא שונה. טוב חברים, אנחנו בדרכנו לאבו יוסף, החומוס של חיפה, טייק 5 בסיור החומוס הנפלא שלנו. כל החיפאים אומרים, אבו יוסף, אתה המלך. אנחנו מקדישים את החומוס הזה למתן גולום, לקירנו, אהוב ליבנו, חד האוזן. אני, אמיר טל, מתכבד לנגן חומוס זה לזכר מתן גולום. פנק, אה?
סתם אהב אלקטרוניקה ומחשבים. הוא לא ציפה למות מווירוס. אחת וכתבה, קרמל המנשה. ועכשיו הפתעת הערב? ילד. הנה הפתעת הערב. זה נועם אביחי. Oh my god, yes. Big chief. בגופיה, שאין לה מספר בכלל, בדירוגי איילה, מי זה אם לא, התחת של המדינה, יעני ברטט. טייק 7! אנחנו כאן באבו שוקרי, זה לא אבו שוקרי שעדי, אני רוצה להודות לכם. יש לנו שני עורכי כבוד. אני רוצה להודות מר רבר ואתה בן שלא עושים לדבר. שנייה, אני רוצה להודות. תן לי להודות. אתה מוגע? אני להודות לכולכם שפעם הצלחתם להבין אותי. לא, לא צריך. אני חשבתי להבין. מי שאיף אותו איפה? אני רוצה לא הזמן אותו. מה הוא הזמן אותו? תכנס. היי, נכון. היי. תחזרו מזה. סיומו יומו השלישי של המסע. טייק 7. אנחנו עוד פעם בשוקרי. היי, גרילה. דניאל ילד אבא לגמרי.